קר, חשוך, ואתם מפוחדים. זה כמה שנים שאתם נמצאים במסתור בארמון, בגלל שאתם יהודים, והסכנה היא מעבר לדלת. ואז, לילה אחד, אתם יוצאים מחוץ למסתור, ועומד שם אדם, זר, שטוען שהוא מדינת ישראל, שהמלחמה נגמרה, שאתם יכולים לחזור הביתה. מה אתם הייתם עושים? הסיפור הזה, זה הסיפור שעומד במסגרתו של המחזה בעלת הארמון, שנכתב על ידי לאה גולדברג בשנת 1954. זהו אחד מהמחזות הראשונים שמתעסקים בשואה באופן ישיר, כאשר המחזות על השואה מתעסקים במגוון רחב של נושאים. במחקר, אני ניתחתי 20 מחזות לילדים ולנוער העוסקים בשואה, בניסיון לראות כיצד הם מחנכים לשלושה דפוסי ערכים. ערכים ציוניים, אוניברסליים הומניסטיים ודתיים. במחקר אני ראיתי שהחינוך לערכים השונים מתבצע על ידי מוטיבים ופעולות החוזרים על עצמם. כך למשל, החינוך לערכים הדתיים מתבצע על ידי חגיגת השבתות והחגים למרות הקושי הרב. בנוסף ראיתי שהחינוך לערכים הציוניים הוא החינוך שהודגש הכי הרבה, ועוד שהחינוך לערכים הדתיים כמעט ובכלל לא הודגש. למה זה בעצם חשוב לנו? קודם כל, המחקר הוא בין המחקרים הראשונים שאיגדו יחדיו את המחזות לילדים ולנוער על השואה. וזאת מכיוון שהשדה המחקרי הזה הוא שדה שכמעט ולא נחקר. מעבר לזה, המחקר עוזר לנו להבין מהם הערכים עליהם משרד החינוך מנסה לחנך. זאת הן על ידי הסקירה הספרותית והן על ידי הניתוח עצמו של המחזות. אז בואו נחזור רגע למחזה בעלת הארמון. זהו מחזה שנלמד במסגרת שיעורי הספרות והתיאטרון בבתי הספר התיכוניים בארץ. והמחזה הזה ומחזות רבים נוספים נצפים במסגרת הבית ספרית. מכאן אנחנו מבינים שהמחזות השונים משמשים חלק מתוך החינוך של הילדים והנוער. ולכן צריך להבין מהם הערכים אליהם הם מחנכים וכיצד.